ממילואים אחרי שירות קרבי. כן. לפני כמה חודשים השתחררתי מקרבי. תן לי, לא, אתה לא יכול לראות. קשה לי. קשה לי לשמוע אותך ככה. אוקיי, אז תקרא. לפני כמה חודשים השתחררתי מקרבי ושיבצו אותי באיזה חטיבת ציור במילואים. אני לא מסוגל לעשות מילואים. הייתי לוחם בהנדסה קרבית וכל מחשבה על מילואים מכניסה אותי לדיכאון. זה יתקע לי הכל ואני לא סובל את המערכת הזאת. לא מוכן לעשות מילואים אפילו יום אחד. שלא נדבר שהיה לנו תקרית בצפון שהשאירו אותי עם צלקות. מה אני יכול לעשות? בקרוב אני מאמין שישלחו לי צו למילואים ואני לא רוצה כל פעם לשחק איתם. איך לקבן? כן, זה איזי אופשן. יש לו צלקות. כן, אתה עושה מילואים? לא פה. כן, לא פה. שאני בארץ, כן. לא עכשיו. נראה לי שחררו אותי כבר, אני לא בטוח. כן, אני זוכר שאני כשהלכתי לזה אמרו לי, שאלתי אדם, היי, מתי יקראו לי, באיזה מצב יקראו לי מילואים? אמרו לי, גם אם תהיה מלחמה, לא יקראו לך. אז זה התנחתה שלי יש, אבל לאותו בחור, why not בן 24? קבל, אני חושב, לא יודע. מה אפשר לעשות? אני לא יודע מה... מה, יש לו פוסט טראומה, אומר שיש לו צלקות. כן. אז כאילו שיש לו פוסט טראומה, יאללה. איך הקבן? קבן, במקרה הכי גרוע. לא, כן. אל תתייצב, או תסרב פקודה, שב בכלא. כן, 20 יום, נגמר, כל כך. כן, נראה לי הכי פשוט. לא, זה גם לא, זה לא עושה לך בעוד בעתיד גם. אתה מכיר את השקרים האלה שהם מספרים לנו בנו? כן. אם לא תעשה צבא, לא תוכל לקבל עבודה, אתה מכיר את השאלות האלה? זיוני שכל, כן. מה זה זיוני שכל, אחי? איך אכלתי את הלוקשים האלה כשהייתי ילד? בדיוק.